אנחנו מתחילים. נתונה הפונקציה הזו, fx שווה x בריבוע מינוס a בריבוע חלקי x מינוס 3 בריבוע, a בין 3 ל-0. a הוא פרמטר. ענו על הסעיפים הבאים, הביאו בתשובותכם באמצעות a אם יש צורך. מיצו את תחום ההגדרה של הפונקציה fx. המגבלה היחידה שיש לנו זה מכנה, אנחנו לא רוצים שמכנה יתאפס. מתי מכנה יתאפס? כאשר הביטוי הזה יהיה 0. ולכן, כאשר x שווה 3 זה מאפס מכנה, אנחנו לא רוצים שזה יקרה, ולכן נשלול את זה ונאמר x שונה מ-3. מיצו את משוואת האסימפטוטות המונחות לצירים של הפונקציה fx, אז x שווה 3 מאפס את המכנה, וחשוב להדגיש פה, אבל לא את המונה, לא לזרוק ישר, מאפס את המכנה x שווה 3. הוא לא מאפס את המונה, בואו נראה למה. שלוש בריבוע, קודם כל a שונה מ-3, אז 3 בריבוע זה 9, זה שונה מ-3 ולכן זה לא יתאפס, כן? a לא שווה ל-3, אם a שווה ל-3 זה מאפס את זה. טוב, והסימפטוטה האופקית. אני לא אפתח סוגריים משום שאין צורך לפתוח סוגריים, אבל אם נפתח סוגריים נקבל שפה יש x בריבוע מינוס 6x פלוס 9, נכון? אז החזקה במונה זה x, הגדולה במונה זה x בריבוע, החזקה במכנה, הגבוהה במכנה זה x בריבוע. אם החזקות זהות, אז אנחנו מחלקים את המקדמים. 1 חלקי 1. ולכן יש הסימפטוטה y שווה 1. מיצו את שיעורי נקודות החיתוך של גרף הפונקציה fx עם הצירים. אז יש נקודות חיתוך עם הצירים. בואו נתחיל חיתוך עם ציר y. מציבים x שווה 0. 0 בריבוע זה 0. מינוס a בריבוע נשאר 0 מינוס 3 בריבוע, שימו לב, זה עם הסוגריים, מינוס 3 בריבוע, לא זה, זה לא זה. יש לנו דברים 0 מינוס 3, אז מינוס 3, מינוס 3 בריבוע, מינוס 9. לא, זה מצב כזה. 0 מינוס 3, מינוס 3 בריבוע זה 9. אז יש לנו חיתוך עם ציר y, 0 מינוס a בריבוע חלקי 9. תכף נראה מה אנחנו יכולים להסיק מזה. לגבי הסרטוט עצמו, וחיתוך עם ציר x, מציבים y שווה 0, כלומר מספיק לקחת את המונה ולהשוות ל-0. כשיש לנו מונה ומכנה, מספיק לקחת את המונה ונשווה אותו ל-0, זה מאפס את כל הביטוי. אפשר להעביר אגף, אבל בא לי לפרק את זה לפי נוסחת הפרש ריבועים, זה x מינוס a, x פלוס a, נכון? זו נוסחה השלישית, אם נקרא לה. יוצא x שווה a, ו-x שווה מינוס a. בסדר? אני מכין את הסרטונים האלה לא לטובת רק מי שפתר, עשה את הבגרות ורוצה לבדוק את עצמו. אנחנו שנים קדימה כדי ללמד, אז יש לא מעט תלמידים שעושים את זה בצורה הזו. מעבירים לצד שני, x בריבוע שווה a בריבוע. x שווה a, בסדר? שוכחים את הפתרון השני. לא, x שווה פלוס a, x שווה מינוס a. אז נשים לב, כל התלמידי י' שפותרים את זה, כל אלה שלומדים. שים לב על דגש של טעויות נפוצות. טעויות, לא יודע אם נפוצות, אבל טעויות שקורות. נקודות החיתוך, גם פה אני שם דגש, שם לב, אמרו ברבים, לא אמרו ביחיד. ולעומת זאת, ב-4, אומרים, מצאו את שיעור ה-x של נקודת הקיצון של הפונקציה וקיבו את סוגה. רק את שיעור ה-x, לא מבקשים את y, אז לא לטרוח ולא לתאמץ למצוא את y. כנראה שהוא לא חשוב לצורך העניין שלנו. ואמרו ביחיד נקודת קיצון וקיבו את סוגה, אז בואו נראה. צריכים לגזור, נכון? בכל מקרה. f tag x שווה, נגזור את המונה, זה 2x, כפול מכנה. אני אעצור רגע, נגזור את המונה כפול המכנה. חברים, לא לפתוח סוגריים. אני אגיד ב-99% מהמקרים, אל תפתחו סוגריים, אלא נגזור את זה עם הסוגריים. אם נפתח סוגריים, אנחנו נקבל ביטויים מסורבלים קצת. שיהיה לנו קשה לעשות להם רוורס ולפשט אותם. עוד דבר, להיזהר. זה פרמטר, מבחינתנו זה מספר, ולא משנה באיזה צורה הוא יוצג, הנגזרת שלו זה 0. a בריבוע, הנגזרת של a בריבוע זה 0, כי זה מספר. לא משנה שהוא מוצג בצורה כזו. ולכן הנגזרת של x בריבוע, a בריבוע זה 2x, ויש תלמידים שימשיכו ויעשו מינוס 2a. בייסטים, בתוך המוח יושב כאילו משהו בריבוע, גוזרים אותו וזה יוצא דבר כזה, אז להיזהר מזה, בסדר?
פרמטר, הנגזרת שלו זה 0, ולכן בסך הכל הנגזרת זה 2x, והנה השארתי את המכנה בתוך סוגריים. מינוס, ועכשיו גם את זה אני גוזר לפי סוגריים. 2, איך גוזרים סוגריים? מהחזקה מורידים 1, שנשאר בחזקת 1, כפול נגזרת פנימית, אל תשכחו. במקרה הזה, הנגזרת הפנימית זה 1. אז כפול 1. אז נגזרת של המחנה כפול 8. וכל זה חלקי מחנה בריבוע, אני כרגע אשאל, אני ארשום את זה. x מינוס 3 בחזקת 2 בחזקת 2. אנחנו לא נוגעים במחנה, זה תמיד היה כלל אצלנו. תמיד, כלל, לא נוגעים במחנה. כי הוא תמיד יהיה זוגי, בחזקה זוגית. בואו נמשיך. פה אני מטפל במונה. מוציאים גורם שותף, זו הסיבה שלא פתחתי סוגריים. 2 יש פה ופה, כן. x מינוס 3 יש פה ופה, אז גם אתה יוצא, x מינוס 3. נפתח סוגריים מרובעים, כי אנחנו הולכים לעשות פה איזה טיפול. הוצאנו את זה, x לא הוצאנו. היה x מינוס 3 בריבוע, אז אנחנו מוצאים, הוצאנו x מינוס 3 1, נשאר x מינוס 3. סוגריים 1 נשאר. מינוס, זה יצא, זה יצא, נכון, זה יצא, זה יצא. נשאר לנו רק לשים לב סוגריים. כל מה שאני אומר לכם, ממש, זה טעויות של בדיקות. כן? מה הבדיקות שמוצאים שעושים ככה? למשל, טעויות של תלמידים? זה. הם עושים, עשו הכל טוב, אבל בלי סוגריים. זה יקלקל הרבה, בסדר? זה יקלקל הרבה. חלקי מכנה בריבוע זה x מינוס 3 בריבוע, ברביעית. זה אנחנו נעשה פה פתיחת סוגריים, נכון? x כפול x, x בריבוע. x כפול מינוס 3, מינוס 3x, והנה המינוס חשוב לפני סוגריים זה מינוס x בריבוע. מינוס כפול מינוס a זה פלוס a בריבוע. אז מה יהיה לנו פה? כבר אפשר לעבור סוגריים רגילים. x בריבוע ומינוס x בריבוע נפלו, נשארנו עם a בריבוע מינוס 3x. זו הנגזרת שלנו, בואו נרשום אותה פה, נעשה בה כמה שימושים. זה 2 כפול x מינוס 3 ו-a בריבוע מינוס 3x, וכל זה חלקי המכנה ברביעית. עכשיו, תראו, לוקחים ומשווים לאפס, נכון? לוקחים את הנגזרת, משווים אותה לאפס. אז גם פה מספיק לקחת את המונה ולהשוות לאפס. או זה אפס, או שזה אפס. אז x מינוס 3 שווה אפס, או a בריבוע מינוס 3x שווה אפס. יש שני ביטויים מוכפלים זה בזה, או שזה מאפס את כל המונה, או שזה מאפס את כל המונה. פתרון של זה זה x שווה 3. תמיד אנחנו אומרים, קודם כל, תשימו לב שזה לא בתחום ההגדרה, אבל זוכרים שאני אומר לכם לפני שאתם הולכים לטבלה, תמיד תמיד תציבו, תמצאו את ה-y של הנקודה לפני שאתם עושים טבלה. והיה מישהו שלא שם לב לזה, מציב x שווה 3 בזה, בפונקציה, למצוא את ה-y, למרות שפה לא ביקשו, נכון? אז זה מסוכן. אז להיות ערניים, לשים לב שזה לא בתחום ההגדרה. לפעמים אנחנו ככה חזרנו לפני זה, תיקנתי כל מיני דברים, קצת התבלבלתי, שוכחתי שזה לא בתחום ההגדרה. לשים לב. אפשרות שנייה לפתור את זה, 3x, a בריבוע, נחלק ל-3, x שווה a בריבוע חלקי 3. אז זו נקודת הקיצון שלנו, ואתם יודעים מה, אני אפילו לא אומר לך חשודה. כי אמרו לי, מצא את נקודת הקיצון, את שיעורי ה-x של נקודת הקיצון. כלומר, צריכה להיות פה נקודת קיצון. אי אפשר לשאול אותי, מצא את שיעורי ה-x של נקודת קיצון, אם אין נקודת קיצון. אם ככה צריך להוסיף הסתייגות, אם יש בכלל. או מצא את נקודות הקיצון, את שיעורי ה-x של נקודות הקיצון, אם יש כאלה. ואז זה לא מבטיח שיש בכלל נקודת קיצון. צריך לשים לניסוח. גם מי שכותב את זה צריך להיזהר עם הניסוח הזה. כן, השלב הבא זה אנחנו אמורים לעשות טבלה, לא למצוא את ה-y, למצוא את הטבלה. ושימו לב, אם הייתי מצמצם, אתם רואים, זה נראה כאילו מפתה, אם הייתי מצמצם את זה עם זה, ואז היה פה בשלישית. אם צמצמתי וזה כבר בשלישית, זה כבר קלקל לי את הנגזרת מהבחינה שאני, אם אני רוצה לקבוע את הסימן של הנגזרת, עכשיו אני צריך להתחשב בכל, גם במחנה. משום שהמחנה הוא יחליף עכשיו סימנים, פעם יהיה חיובי, פעם שלילי, כי הוא כבר בחזקה אי-זוגית. עוד פעם, אם צמצמתי, אז כשאני מנתח את העלייה והירידה, מציב הנגזרת, אני צריך לקחת בחשבון גם את המכנה, כי הוא עכשיו בעקבת הסימן. ולכן אמרנו כלל, לא לגעת במכנה, תשאירו אותו תמיד בחזקה זוגית,
וזהו, ואז ההתעסקות שלנו תהיה רק עם המונה. זה חשוב מאוד. כי זה מאוד מפתה ככה לעשות הופ, הופ, בום, כל זה ירד. ואז ליפול שולל ולחשוב שעדיין אנחנו עובדים עם המונה. לא, עכשיו גם המכנה יקבע את הסימן. השלב הבא זה לעשות טבלה, נכון? לדעת את סוג הנקודה. בואו נראה את זה בכמה אופנים. עוד לא סימנתי, בואו נראה. עכשיו אני מתלבט, זה פרמטר. איפה אני שם אותו? אתה מימין לשלוש, כי יש, צריך לשים תחום הגדרה ואת נקודת הקיצון. היות ו-A הוא בין 3 ל-0, אז A בריבוע, כן, אם אני מעלה בריבוע, אז A בריבוע הוא בין 9 ל-0. לכן הערך הכי גבוה הוא לא 9, הוא פחות מ-9, אבל נאמר 9, A בריבוע 9, 9 חלקי 3 זה 3. זה יותר קטן מ-3, כן? אם אני אחלק ב-3, A בריבוע חלקי 3 קטן מ-3, ו-0 חלקי 3, 0. A בריבוע חלקי 3 קטן מ-3. אז 3 פה, ואז A בריבוע חלקי 3. וצריך לשים ערכים מפה, נכון? נוח מאוד 0, כי זה חיובי. פה קצת מבלבל, ופה אפשר לשים 4 בנגזרת, ולראות עלייה וירידה. בואו נעשה את זה בכמה היבטים, כי אנחנו לומדים. בואו נציב 0, אמרנו אפשר להציב רק במונה. זה חיובי, גם לא מעניין אותי. 0 מינוס 3 זה מינוס, זה מינוס 3 זה מינוס. A בריבוע מינוס 3 כפול 0 זה A בריבוע, חיובי. שלילי כפול חיובי זה שלילי. ו-4, גם 2 לא מעניין אותי, 4 כפול פחות 3 זה 1, זה חיובי. A בריבוע כפול פחות 3 כפול 4, A בריבוע פחות 12. A בריבוע פחות 12, זוכרים אמרנו ש-A בריבוע לא עובר את 9. אז זה קטן מ-12 ולכן זה פחות זה שלילי. פלוס כפול מינוס זה מינוס. מה אני עושה פה? פה יש בעיה, נכון? אנחנו מתלבטים, כאילו אומרים, איזה מספר, למה שכחתי A בריבוע? כן. A בריבוע. איזה מספר אני אשים בין זה וזה, וזה יכול לבלבל הרבה תלמידים, אז אנחנו יכולים לשים ממוצע שלהם. אם אנחנו עושים זה ועוד זה לחלק ל-2, זה מבטיח שהמספר יהיה פה. אז בעצם אני צריך להציב את זה. להציב את זה בנגזרת, חברים, זה לא נעים. והם גם מתקבלת רכבת, ביטוי ארוך כזה. סיכמנו, כשזה מתחיל להיות מסורבל כזה, דבי כזה, מסטי כזה, ארוך, משהו לא בסדר, כנראה שיש טכניקות יותר טובות. אבל בסדר, גם מי שיציב את זה ויציב את זה כמו שצריך, הוא יגלה שפה זה יהיה פלוס. עכשיו אני אגיד לכם גם 2, זה 1. זה 1 ולא בא לי באמת להציב, כי זה סתם מספר לא נעים. אבל 2 נלך בצורה של חשיבה. חשיבה פשוטה, לוגית, של לוגיקה. כתוב, מצאו את שיעור ה-X של נקודת הקיצון. כלומר, מה המשמעות עצמה? לא הוסיפו הסתייגות, אם יש וכו' וכו'. אם יש נקודת קיצון, אז זה הנקודת קיצון היחידה שמצאנו, זה זו. כי אמרו, יש נקודת קיצון, אז זה זו. ואם הפונקציה יורדת משמאל, אז זה חייבת להיות מינימום. היא לא פתאום תהפוך לנקודת מקסימום, או לא פתאום יהיה ירידה, כי אמרו שיש נקודת קיצון. בלוגיקה של הניסוח של השאלה, מותר לי להגיד פלוס, רק להסביר את זה כמו שצריך, במשפטים קצרים. אז פה אפשר לדעת, פה אפשר לדעת, פה בלוגיקה חייב להיות פלוס. אחרת אין לוגיקה בשאלה, אין היגיון במלל. אני הולך להראות את זה בעוד דרך, נכון? אמרנו, נגזרת שלילית יכולה לקבוע סוג של נקודה. נגזרת שלילית יכולה לקבוע סוג של נקודה. במקרה הזה, ושוב היתרון, כשהמכנה חיובי, לצורך קביעת סוג הנקודה, מותר לנו לגזור פעם שנייה רק את המונה. רק את המונה. ואפילו רק, אפילו בלי השתיים, לא צריך את השתיים. עוד פעם, נגזרת, אם אני רוצה לקבוע את סוג נקודת הקיצון לפי נגזרת שנייה, במקרה שהמכנה חיובי, מספיק לגזור רק את המונה. אני אפתח סוגריים, נפתח פה סוגריים, כי זה יהיה יותר נחמד לגזור את זה, אני חושב, עם סוגריים. זה לא משנה, האמת. לא, נראה שזה לא בעיה, בסדר? נגזרת של זה, זה מכפלה. נגזרת של זה, זה 1, כפול זה A בריבוע. מינוס 3x, ועוד, כי זה מכפלה, עכשיו נגזרת של זה, זה מינוס 3 כפול זה, סוגריים. נגזרת של מכפלה, רק נגזרת של המונה. נפתח את זה במהירות,
מינוס 3x פלוס 9. זה a בריבוע מינוס 6x פלוס 9. מה עושים? מציבים את הנקודה עצמה. מציבים את הנקודה עצמה. a בריבוע מינוס 6a בריבוע חלקי 3 פלוס 9. זה וזה מצמצמים, זה a, זה 2. אז יש פה a בריבוע מינוס 2a בריבוע. זה מינוס a בריבוע פלוס 9. סגרנו ש-a בריבוע זה קטן מ-9. אז יש פה מינוס מספר שהוא יותר קטן מ-9. ולכן אם נחבר, זו גמר, מינוס 8. מינוס 8 ועוד 9 זה חיובי. חיובי זה נקודת מינימום. מינימום, ולכן זה יהיה פלוס. דרך, זה לא יודע, זה דרך שלישית אמרתי. אני רוצה להראות עוד דרך. עוד דרך. אחד אמרנו להציב את הביטוי פה. אחד אמרנו בהיגיון של ניסוח השאלה. שלוש אמרנו על פי נגזרת שנייה והסברנו שרק זה. פה על סמך התבוננות. בסדר, זה אנחנו יכולים לעשות את זה אם אני קצת מנוסה או לא לחוץ במבחן כל כך ולא נבהל. אז אני יכול לעשות גם את זה. אז בואו נראה. בתכלס, שימו לב, המונה, כי אמרנו נתייחס רק למונה, הוא בעצם פרבולה. תסתכלו רגע, אתם רואים? יש פה. אם אני אפתח, אתם ממש תראו את הפרבולה. זה קודם עשינו משהו דומה לזה. אם אני אפתח את זה לדוגמה, זה יהיה, לא צריך לפתוח. זה ייצוג של פרבולה. אם אתם רוצים, אני רוצה, לא, זה ייצוג של פרבולה. היא חותכת את ציר X, עכשיו אני אצטכל רק על זה. היא חותכת את ציר X בשני מקומות. כן, זו פרבולה, היא חותכת את ציר X ב-3, כשזה מתאפס, והיא חותכת את ציר X ב-A בריבוע חלקי 3. זה מתאפס, זה מתאפס. אני אפתח סוגרן, אבל בלי ה-2, נוותר על זה רגע. תראו, זה A בריבוע X, מינוס 3X בריבוע, מינוס 3a בריבוע פלוס 9x. נסדר את זה לצורה של פרבולה, יש לנו מינוס 3x בריבוע, אתם רואים? ה-x'ים, נרכז אותם יחד, אז זה יהיה ועוד x כפול a בריבוע פלוס 9, כן, טופל, ומינוס 3a בריבוע. הנה, שימו לב, זו פרבולה. יש פה x בריבוע, יש פה מקדם כפול x, ויש פה מספר חופשי. מינוס 3a בריבוע זה מספר חופשי. ייצוג של פרבולה, פרבולה הפוכה. איפה היא חותכת ציר X? ב-A בריבוע חלקי 3 וב-3. A בריבוע חלקי 3, סיכמנו שזה פה, ו-3 זה פה. ואמרנו פרבולה הפוכה. עוד פעם, זה באמת ככה דרך נוספת להתבונן על זה. סרטטתי את המונה בעצם. המונה הוא פרבולה הפוכה, שחותכת את ציר X ב-A חלקי 2, A בריבוע, מה, למה זה נכנס לי A בריבוע חלקי 3? ו-3. אז שימו לב לפרבולה, למונה, זה המונה. משמאל ל-a בריבוע חלקי 3 היא שלילית. בין a בריבוע חלקי 3 ל-3 היא חיובית. מימין ל-3 היא שלילית. והנה, כיסינו את זה בכמה דרכים נחמדות, ובסך הכל הגענו למסקנה שהנקודה היא מינימום. אפשר למחוק את זה, נכון? ואני מקווה שכבר ניגשים לסרטוט. נמצא את שורר ה-X, כן, סרטט סקיצה של גרף הפונקציה FX. אני מתחיל מהאסימפטוטות, X שווה 3, זה האסימפטוטה הנכית, ו-X שווה, Y שווה 1, Y שווה 1, נכון זה היה? כן. האסימפטוטה האופקית, Y שווה 1. נסמן נקודות חיתוך, תמיד זה קל יותר, a קטן מ-3, אז זה איפשהו פה, a ומינוס a פה, ביחס פרופורציוני כזה. ונקודת קיצון, לא, יש חיתוך עם ציר y, הנה 0, הביטוי הזה, נכון, הוא שלילי, כי a בריבוע חלקי 9 זה חיובי, יש פה מינוס, אז שלילי, אז זה בחלק השלילי של ציר y. אני אשים פה, מינוס a בריבוע חלקי 9. עכשיו שימו לב שאת נקודת המינימום לא אמרו לנו מה ה-y שלה. אבל בהיגיון, היא צריכה להיות, אם היא תהיה פה זה מינימום, היא לא תתחבר עם החיתוך עם ציר Y. אם היא תהיה בגובה הזה, היא לא תתחבר עם ציר Y, היא חייבת להיות מתחת החיתוך עם ציר Y. בסדר? אראה לכם טעויות שתלמידים ראיתי שעושים. הם סימנו את A פה, באינסטינקט שלהם כשהתחילו, A ומינוס A, ואת הנקודה משום מה הם שמו מימין, ואז זה לא התחבר להם.
לא, יש פה את ההיגיון, פה, איפשהו. עכשיו, זו נקודת מינימום, אז היא חייבת לעבור, הנה חיתוך עם ציר X, הסימפטוטה אנכית עוברת, כמובן לאופקית אין שום ערך פה. חיתוך עם ציר Y, חיתוך עם ציר X, זה הסימפטוטה בא לידי ביטוי. פה אני יודע שהיא יורדת, אבל אתם יודעים מה? גם בלי זה. גם בלי זה. איזה ברירות יש לי? הלו, אין פה חיתוך עם ציר X. אין פה חיתוך עם ציר X. יש פה הסימפטוטה אופקית. אז מפה אני לא יכול, ויש לה אנכית, גם אנכית גם אופקית. אני לא יכול לעשות דבר כזה, כי אני חייב לחתוך את ציר X. ולכן אין לי ברירה. אני נצמד פה לסימפטוטה, ופה, וזה חייב להיות ככה. ובאמת מינוס יורדת. אבל תראו שגם בלי זה, יכולתי, עקב אילוץ של הסרטוט, לשים את זה. לצייר את זה ככה. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.